הבאת ילד, אושר אושר, שנתיים ראשונות לא התגרשת ואתה מדליק משואה. פוגע בזיונים, זה פוגע בזמן שלך לעצמך, זה... וזה חבר עושה לי גם, יש להם שתי לוטנות. אמרתי לו, בוא, יש לנו עוד דברים לעשות בחיים, חוץ מלעשות פאזלים של אנה ולזה על השטיח, שזה יותר מעניינים מלגדל ילדים. אני לא מבין מה הבעיה. והוא עושה לי, לא, זה החיים שלנו עכשיו. עכשיו, אתה אומר, הבן של זונה, זה החיים שלך עכשיו, זה מה שזה החיים שלי. כאילו, זה אמור למלא את כל עולמי הדבר הזה. לא נכון, אני לא חושב שאתה יכול למצוא לעצמך את השלוש שעות בערב לצאת. זה כמו אלה, אתה יודע, אתה יודע. יונתן גפן אמר פעם, אלוהים נצור את נושאי השקיות. כל אלה שהולכים בהסעה של תעשייה אווירית עם השקיות 600 שנה באוטובוס. אלה צדיקים, אחי, אבל זה לא אני. אתה לא היית מחזיק מהמצב. לא, הם צדיקים, אחי, אז כל אלה שולחים בית, עבודה, זה... יש להם פנסיה טובה, זה בטוח, אחי. כן, אבל אתה יודע, לא מפריע להם. יש לי זמן לעצמי, אין לי זמן לעצמי, יש לי זיונים, אין לי זיונים, יש לי ללכת, אין לי ללכת. הוא הולך בית, יום עבודה, בית, זה חדשות טוב, לא, בשלמה נגמר. אלה, אתה יודע, שומר פתאים, אדוני, זה טוב, צדיקים, כולם. זה אנחנו, אחי, זה חרה שאני רוצה בשביל עצמי. שזה יהיה החיים שלי? טוב, נעלה אחד אחרון, אני ואתה? כן, עכשיו. אה? כן. תגיד להם התקפה אחרונה. שחר, זה התקפה אחרונה!